אלרגיה היא תגובת יתר של המערכת החיסונית של הגוף נגד חומרים שונים, ובדרך כלל נגרמת משילוב של גורם גנטי תורשתי עם חשיפה לאלרגנים. כיצד נדע כי אנו סובלים מאלרגיה? מהם מה התסמינים הבולטים ואיך מאבחנים אותה? על כך, בסרטון הבא. התסמינים, אנחנו מחלקים אותם לפי האוורים שהנפגעים במחלה האלרגית, וכמובן גם לגבי הגורמים השונים. התסמינים בעצם בעיקר זה דרכי הנשימה, האור, אבל גם דרכי עיכול יכולים, ובעצם אפשר לומר שכל איבר יכול להיות נגוע בתגובה אלרגית. הנשימתי בעצם זה האף, הסינוסים והסימפונות. האף זה הנזלת האלרגית המוכרת, שכמעט רבע מהאוכלוסייה סובלת ממנה. הנזלת היא מימית, התעשויות, היא גרד אף, גרד עיניים, דמעת לפעמים. לעתים סינוסיטיס שמלווה אותה, שזה בעצם דלקת של מערות הפנים, אפילו עד כדי פוליפים אפיים שיכולים לחסום את דרכי הנשימה העליונות לגמרי. וכמובן הסימפונות, זה האסתמה המוכרת, שהיא בעצם מתבטאת בשיעול, ליכה, צפצופים וקשיי נשימה. גם כן תופעה שכיחה, בעיקר בגיל הילדות. מה שקשור לתופעות ההוריות, אז זה בעצם ה... האור היבש, המודלק, המגרד, שאנחנו רואים לעיתים קרובות בילדים, מה שנקרא האטופיק דרמטיטיס, או מה שרופאי האור אוהבים לקרוא אסתמה של האור, וכמובן האלרגיה למזון, שהיא בעצם התגובות האלרגיות למזונות השונים, חלב, ביצה, שגורמים לעיתים קרובות לתפרחת, כבבט של שלשולים, ואפילו עד כדי קוצר נשימה קשה. התופעות האלה למזונות הללו שהושכרו חולפות בדרך כלל עד גיל ארבע, אבל יש לא מעט מזונות אחרים כמו בוטנים, אגוזים, דגים למשל, ששם התגובות האלה יכולות להימשך שנים רבות. וכמובן התרופות למיניהם, שזה או התכשירים האנטיביוטיים, הפניצילין הידוע, שבעבר היה גורם להרבה אלרגיות בשכיחות גבוהה, וכמובן המשככי כאב. שיכולים גם לגרום לתגובות לא מעטות. לעיתים התגובות הללו יכולות להיות קשות ביותר עד כדי מעורבות רב-מערכתית, מה שאנחנו קוראים בעצם אנפילקסיס. החרקים, כשמדובר עליהם, אנחנו מדברים על הדבורה והצירה המזרחית, הם גורמים לתגובות אלרגיות בדרך כלל מקומיות ולא מסוכנות, אבל שוב במקרים מאוד נדירים. התגובות יכולות להיות או תפרחות או תגובות רב-מערכתיות מסוכנות. הדבר השני שאני רוצה לדבר עליו זה דרכי האבחון שעומדים לרשותנו, תבחיני האור. מה זה בעצם תבחיני האור? שהאלרגולוג לוקח תמצית מוכנה של החומרים השונים, שם על האור, דוקר ואחרי בערך רבע שעה רואה מה התגובה. זה עוזר לו לקבל אה, אבחון יחסית די מהיר ויחסית די מדויק לגבי הגורם לאלרגיה, יש גם בדיקות דם שפחות או יותר עושות אותו דבר, רק הן עולות קצת יותר כסף, לוקח יותר זמן לקבל את התוצאות, ובעצם אין להם כל כך יתרון על התבחינים ההוריים, חוץ אולי מהעובדה שבדגימת דם אחת אפשר לעשות בדיקות של הרבה גורמים. אנחנו לא אחת, כשמדובר בבעיות נשימה, אנחנו נעזרים בתפקודי הריאה, כולל מבחני תגר, ולבסוף מבחני המתלית. כאשר מדובר באלרגיה אורית לכל מיני חומרים שבאים במגע עם האור, אז אנחנו מניעזרים במבחני מטליץ, זה מדבקות שמניחים על האור בין 48'-96' עד שעות לחומרים שונים, מתכות יכול להיות חומרים אחרים כמובן, ואז אנחנו מגיעים להבחנה מדויקת אם האדם רגיש למתכות, לקוסמטיקה ואחרים.